אז ערב טוב לכל הנמצאות, עוד הפעם שיעור בזום, ואני שוב אומרת, לא להתרגל, לא להתרגל, פשוט לא להתרגל. אני ממש ממש מחכה כבר ליום שנוכל לחזור, לשבת מסביב לשולחן ולראות אחת השנייה ולגעת אחת בשנייה ואת כל הקרוב הזה. חסר לי מאוד. אני מתחילה להרגיש את העומס הזה של של הבידודים האלה, של הסגרים האלה, של הלא להתראות הזה, זה לא פשוט. אנחנו בפרשת וערה, פרשה שנייה של חומש שמות. הלימוד היום מוקדש לעילוי נשמת רחל בת אפרים, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, רוח השם תניחה בגן עדן, ואנחנו נמסור מכאן את תנחומנו למשפחה של יפעת קרדי. מאוד משתתפים בצערה, בצער המשפחה, ומאחלים להם שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כוח להתמודד עם המכה הקשה הזאת. נשים את זה בצד וניכנס עכשיו לשיעור. לשיעור קראתי לא מתאים לך כעס, ואני רוצה לבחון דרך הפרשה את את הרעיון של כעס, איך כעס בכלל מגיע לתוך מערכת יחסים, למה הוא מחריב מערכות יחסים, ואיך אפשר להינצל ממנו. אז אני כבר מראש מודיעה שאני הולכת לקחת תכנים מהפרשה ולנתח אותם לא בצורה הלכתית או לפי פירושים, אלא אני פשוט נתפסתי על איזשהו רעיון ואמרתי, אני מזה לוקחת מזה לימוד לנו, למערכות יחסים, לזוגיות, להורות, לכל מערכת יחסים. אז השבוע אנחנו נקרא את אנחנו קוראים את פרשת וערה, שהיא המשך ישיר לפרשה הקודמת, לפרשת שמות. ובפרשה בפרשת שמות היא מסתיימת בתלונה של משה לקדוש ברוך הוא, שהוא אומר לו, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. הוא בא ואומר לו, מאז שאתה שלחת אותי לפרעה בשמך, בשליחות שלך, לדבר בשם שלך, הפרעון נעשה יותר רע לעם הזה, ואתה לא מציל את העם. כאילו, איפה, אמרת שאתה הולך להציל אותו, אז מה קורה פה? וכל זה, למה זה קורה? כי אחרי שמשה הלך בפעם הראשונה בשליחות של הקדוש ברוך הוא לפרעה, להורות לו בשם השם, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר, פרעה החליט שאם יש לאנשים זמן לחשוב עכשיו על גאולה ועל ללכת למדבר ולעשות חגיגות, סימן שהם לא מספיק עסוקים. אז יש להם כנראה עודף אנרגיה להתעסק בדברים אחרים, חוץ מאשר מהעבודה שהוא מעביד אותם בפרך, ולכן הוא אמר, אני אכביד עליהם את העול, אני אתן להם עוד עבודה, שלא ייכנסו להם מחשבות של ללכת לעשות חגיגות במדבר. אנחנו לא נוסעים לדאב עכשיו, אין חגיגות. אתם תשארו, תהיו עבדים. הוא אומר, אם עד עכשיו היה לכם, קיבלתם אבנים ולבנים, שמהם היה צריך לבנות את פתום ורמסס, מעכשיו תצטרכו גם לקושש את התבן, שממנו מכינים את הלבנים. וככה כתוב, לא תוסיפון לתת תבן לעם ללבון מלבנים כתמול שלשום. לא, הם לא יוסיפו לתת לכם עוד כמו שנבנו לכם את התבן קודם, לעשות את הלבנים כמו שהיה אתמול וכמו שהיה שלשום. הם ילכו וקוששו להם תבן, שהם בעצמם, עם ישראל, שיש להם עכשיו זמן ללכת לחסות חגיגות, שהם ילכו לקושש את התבן, לחתוך את התבן. ואת מתכונת הלבנים, אשר הם עושים תמול שלשום, תשימו עליהם את מה שהם היו מקבלים, את המכסה של הלבנים שהם היו מקבלים, עכשיו שזה ייפול עליהם, שהם יכינו אותה לבד. לא תגרעו ממנו, אל תיתנו להם להכין פחות ממה שהם היו רגילים לקבל, כי הם נרפים, הם עצלנים, על כן הם צועקים, הם עצלנים, בגלל זה הם צועקים לאמור נלך נסבחה לאלוקנו. בגלל שהם עצלנים, הם צועקים ורוצים ללכת לעשות חגיגה לאלוקים שלהם. תכבד העבודה על האנשים, בוא נכביד עליהם את העבודה, ויעשו בה, יתעסקו בעבודה, ואל ישעו בדברי שקר, שלא יתעסקו בשטויות ובשקרים. זה פרעה.
ושם מגיע פרעה. הקדוש ברוך הוא כתשובה למשה, הוא אומר לו, תרגיע, הכל בסדר, הכל בשליטה, יש לי פה תוכנית, הגאולה תגיע בזמן המתאים, ואתה צריך להמשיך את השליחות שלך, ולא להתרשם מהפרובוקציות של פרעה, ולא להתרשם מבני ישראל שהם גם כן לא מקשיבים לך בגלל שהם נבהלים מכל הפרובוקציות של פרעה, אנחנו נמשיך בדרכנו, התוכנית בדרך. ויאמר השם אל משה, ראה, נתתיך אלוקים לפרעה ואהרון אחיך יהיה נביך. אני שם אתכם בשליחות, אני עושה אתכם, אני נותן לכם את הכוח. דרכי מול פרעה אתה מקבל את הכוח של כאילו של אלוקים, ואהרון אחיך מקבל כוח של נביא. אל תדאגו, אני נותן לכם את כל מה שאתם צריכים. אתה תדבר את כל אשר עצבך, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה. אני אדבר איתך, אתה תעביר לאהרון את הדברים שאני אומר לך, ואהרון ידבר אל פרעה, כי משה הרי היה מגמגם והיה לו קשה לדבר. ושילח את בני ישראל מארצו. בסוף פרעה ישלח את בני ישראל מהארץ שלו, זה ייגמר ככה. והוא אומר לו עוד, ואני אקשה את לב פרעה, והרבתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. מכיוון שהוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, אני עכשיו הולך להקשות את הלב שלו. גם ככה הוא קשה, אני אעשה אותו עוד יותר קשה, כדי שהוא לא ייתן לכם ללכת, וכדי שאני אוכל להביא עליו את כל המכות שאני רוצה להביא עליו. ולא ישמע אליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים, ואז אני אוכל את היד שלי להראות לפרעה במצרים. אני אתחיל לעשות את כל המכות, והוצאתי את צבאותיי, ואז אני הוציא את הצבא שלי, שזה אתם בני ישראל, את עמי בני ישראל מארץ מצרים, בשפטים גדולים, בניסים גדולים, באותות ובמופתים גדולים, אני אוציא את בני ישראל ממצרים, אחרי שאני אגמור להקות את פרעה. וידעו מצרים כי אני השם, בנתותי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם. יש לה קדוש ברוך הוא כאן תוכנית, מכיוון שפרעה מתנהג כמו שהוא מתנהג, הוא הולך להקשות את ליבו עוד יותר ממה שכבר בכל זאת הוא, בכל מקרה, באופן טבעי זה, כדי שתהיה לו את ההזדמנות להראות את הכוח הגדול שלו בארץ מצרים, לעשות את כל השפטים, לעשות את כל הניסים, להקות את כל המכות לעיני המצרים ולעיני בני ישראל. אז כשאנחנו מדברים על זה, כאילו היה בקצרה. עכשיו, בפרשה שלנו שבע מכות מתוך העשר המכות, זה בפרשה שלנו. כל מכה עורכת שבוע, ואז שלושה שבועות שבהם משה מנסה לשכנע את פרעה בכל זאת לתת לבני ישראל לצאת מארץ מצרים, וכמובן שפרעה מסרב, כי בנטייה שלו זה לסרב, והקדוש ברוך הוא עוד הוסיף לו משלו להכביד את ליבו, להקשות את ליבו, וזה הסיפור. אז בסך הכל יהיה לנו עשר מכות, כמעט שנה זה יוצא, עשרה חודשים. זה בערך מה שאנחנו עכשיו בתוך הסגר הזה. עשרה חודשים כבר, בתוך המכה הזאת, מכת קורונה. אז כשאנחנו מדברים על מערכות יחסים, אנחנו בדרך כלל, הקונוטציה שעולה לנו היא של זוגיות. אבל זה כמובן, זה נכון כמובן, זה מערכת יחסים, אבל אנחנו לא מדברים רק על זוגיות, כשאנחנו אומרים מערכת יחסים. מערכת יחסים זה כל פעם ששני אנשים נפגשים. יש מערכות יחסים שטחיות, יש מערכות יחסים עמוקות, יש מערכות יחסים קצרות, יש מערכות יחסים ארוכות, אבל כל פעם שיש לנו אינטראקציה בין שני אנשים, יש כאן מערכת יחסים. ועם כל כמה שזה נשמע מוזר, גם עם הקופאית בסופרמרקט וגם עם המתדלק בתחנת דלק, יש לנו מערכת יחסים. אולי קצרה של דקה או של עשר דקות, אבל יש איזושהי אינטראקציה בין שני אנשים. והאינטראקציה הזאת יכולה להיות נעימה או לא נעימה. זה תלוי באנשים. תלוי איך הם נוהגים אחד בשני, איך הם מתנהגים אחד בשני, איך הם מתייחסים אחד לשני. דרך אגב, המילה בעברית התקנית לאינטראקציה היא הידוד, כמו המילה הד, אבל אף אחד לא משתמש בה. אבל רק שתדעו, אבל שיש. בעצם אנחנו רואים שגם בין פרעה למשה רבנו יש אינטראקציות, יש מערכת יחסים.
משה מגיע לדבר איתו, והוא עונה לו, יש ביניהם דו שיח, יש ביניהם, אחד אומר לשני, אחד מחזיר לשני, יש כאן עניין של אינטראקציה. אז אם יש אינטראקציה, יש מערכת יחסים. ובאיזשהו אופן, זה נראה שבאופן די חולני, לפחות מהצד של פרעה כמובן, משה חוזר שוב ושוב לארמון, והוא נכנס כל פעם לארמון בלי שום הפרעה. אף אחד לא חוסם לו את הדרך. מה שגרם לי לחשוב, כאילו, מה גורם לפרעה לאפשר לו את הכניסה החופשית הזאת לתוך הארמון? הרי נגיד אם מישהו רוצה להיכנס לבית הלבן, או אפילו לבית ראש הממשלה בירושלים, אף אחד לא ייתן למישהו להיכנס. צריך שהשם שלך יהיה אצל השין ג', צריך שתהיה הזמנה, צריך שיהיה לך אישור להיכנס, לא נכנסים ככה סתם. אבל משה ואהרון נכנסים בלי שום בעיה לארמון, אף אחד לא עוצר אותם בדרך, והרי משה הוא מה שנקרא פרסונה נון גרטה, פרעה לא מחבב אותו, כל פעם שהוא מגיע קורה משהו היום ונורא, למה שיהיה לו את הכניסה החופשית הזאת לארמון? היינו מצפים שבשער הארמון יעצרו אותו ולא ייתנו לו להיכנס, כי כל פעם שהוא נכנס מונחתת על מצרים מכה חדשה. אז זה קצת תמוה העניין הזה, איך שהוא נכנס ויוצא בלי שום הפרעה מהארמון. ולי זה נראה, עוד פעם, זה לי נראה, אין שום מפרשים, לא קראתי את זה, אולי יש, אבל אני לא קראתי, כאילו פה, כן? אמא רוצה להיכנס. אני לא רואה אף אחד שמנסה להיכנס. היא כתבה לי, let me in. אז כשאני אראה אותה מנסה להיכנס, אני אאשר אותה. תגידי לה שתצא ותנסה שוב. אוקיי. אז לי זה נראה, כאילו פה, הנה עכשיו אני רואה אותה. לי זה נראה כאילו פרעה ממש מחכה לו למשה רק כדי שהוא יוכל לסרב. זה מין מאבק כוח כזה. אני אתן לך לבוא רק כדי שאני אוכל להגיד לך לא. כי כל פעם שאני אומר לך לא, אני מרגיש חזק. כל פעם שאני מסרב לך, אני מחזק לעצמי ומאשר לעצמי את זה שאני הכי חזק בעולם. שזה המקום שבו היה פרעה. בעצם כל המכות האלה נוחתות על מצרים בגלל פרעה. כי אם הוא לא היה מסרב והיה נותן לבני ישראל לצאת, כל הדבר הזה היה נחסך. כל המכות האלה היו נחסכות. הוא היה מגלומן גדול. זה היה אני ואני ואני. הוא לא רק היה רשע גדול, הוא גם היה מגלומן גדול, ואני חושבת שזאת אחת הסיבות שמשה ואהרון יכלו להיכנס לארמון בלי שום הפרעה כל הזמן. אז הוא כל כך היה מלא גאווה, כל כך אני ואני ואני, ומי שבאמת מלא בהרבה גאווה מגיע לכעס מאוד מהר. מי שמלא בעצמו ומלא בגאווה מגיע לכעס מאוד מהר, אנחנו תכף נראה גם למה. וכעס, כמו שאנחנו יודעים ורואים, כמו שקורה במצרים, מחריב. הוא עושה, מחריב הכל. אז בואו ננסה לראות אם אנחנו יכולים ללמוד מתוך הפרשה איך לא ליפול לכעס. אז עצם הבקשה של משה מפרעה, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר, אנחנו רואים עצם הבקשה מעלה לפרעה את הסעיף. היא מכעיסה אותו מאוד. למה? כתוב בספר יחזקאל, דבר ואמרת, כה אמר אדוני השם, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התנים הגדול, הרובץ בתוך יאוריו, אשר אמר, לי יאורי ואני עשיתיני. מה זה אומר הדבר הזה? פרעה לא מוכן בשום פנים ואופן לשמוע לבקשה שמגיעה דרך משה ואהרון. הוא בא ואומר ככה, ויאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. אין לי, אני לא מכיר אתכם, לא יודע מי אתם, לא יודע מי זה השם, אתם לא מעניינים אותי בכלל, לא מכיר אתכם ולא מוכיר אותו ולא סופר אתכם ממטר. זה מה שפרעה אומר. הוא אומר בעצם, מה כתוב לנו בספר יחזקאל? שפרעה חי בתוך איזה טרלול בתוך עצמו,
שהוא האמין שהוא אל. הוא אמר לי יאורי ואני עשיתיני. הוא אל כזה שהוא ברא גם את עצמו. יש לו את היאור, שהיאור כידוע עולה ומציף את כל הדלטה, משקה את הדלטה. אומר, אני לא צריך שום דבר מהשמיים, לא צריך עזרה של כל מיני אלים, אוקיי? לא מכיר בכם, לא יודע מי אתם, בטח לא יודע מי זה הקדוש ברוך, הוא לא מכיר אחד כזה. גם אני לא צריך את הגשמים שמגיעים מהשמיים, יש לי את היאור, אני שולט ביאור, ולא רק שאני שולט ביאור ושולט על כל מצרים, שכידוע הייתה המעצמה הגדולה ביותר בעת ההיא, אני גם יצרתי את עצמי. אפילו הוא אומר, אני לא ילוד אישה, אני לא נולדתי אפילו כמו בן אדם רגיל, אני יצרתי את עצמי. ועד לשם הגיע תרלול. כתוב במדרש תנחומה, פרעה עשה את עצמו אלוה, שנאמר, היא יאורי ואני עשיתיני, אמר, אני הוא שבראתי את עצמי. זה כתוב במדרש תנחומה. רש"י מוסיף לנו, לי יאורי, הוא בעצם בא ואומר, אינני צריך לעליונים, אני לא צריך את השמיים מלמעלה, כי יש לי את היאור והוא מספיק את כל הצרכים שלי, ואת כל הצרכים של מצרים. ואני עשיתיני, בגבורתי ובחוכמתי, הגדלתי גדולתי וממשלתי. הוא בא ואומר, רש"י מסביר לנו, אני עשיתיני בכוחות עצמי, בגלל שאני גדול ואני חזק ואני יכול, ואני מצליח לעשות כל מה שאני רוצה בכוח עצמי. הוא שם את עצמו בדרגה של אל שברא את עצמו ויש לו את כל הכוחות כולם. והוא לא מכיר בשום כוח אחר, אין שום כוח אחר חוץ ממנו. יש לו את כל הכוח שבעולם. אוקיי, אני זה הכל, אוקיי? אז היה לנו כינוי בצבא, כשהיינו בצבא, היה לנו כינוי למפקדים כאלה עם שיגעון גדלות. היינו אומרים עליהם שעלה להם השתן לראש, ככה היינו אומרים. והאמת היא שזה לא כל כך רחוק מהאמת. כי שתן כידוע זה רעל, יש בזה אמוניה, ואמוניה זה רעל, וכשרעל נכנס לראש, מגיע למוח, הוא משבש את הדעה, הוא משבש את האופן שבו אנחנו חושבים. אי אפשר לחשוב בצורה בהירה, אי אפשר לחשוב בצורה ישרה יותר, בגלל שנכנס רעלים לתוך הראש. והרעלים שנכנסו לפרעה לתוך הראש, זה השיגעון גדלות הזה שלו. נכנס לו אשכרה שיגעון גדלות. אני ואני. זה הרי לא נורמלי שבן אדם יחשוב על עצמו שהוא אל ושהוא ברא את עצמו. הרי אתה רואה איך בני אדם נולדים, הוא גם יש לו בן, הוא הוליד בן, הוא יודע איך מולידים ילדים. אבל כשמישהו מספר לעצמו או לאחרים איזשהו שקר מספיק פעמים, הוא בסופו של דבר גם מתחיל להאמין לשקר של עצמו. פרעה היה בבחינת מה שאנחנו קוראים לו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אני בכוחי שלי, בעוצמות שלי, הצלחתי להשיג את מה שהשגתי. אין שום כוח אחר בעולם שמסייע בידי. אם אני הצלחתי, זה בגללי, ואם לא הצלחתי, אז לא היה לי מזל. אין שום כוח אחר. אני ואני. הוא שכח שיש מנהיג לבירה, הוא שכח שיש בורא לעולם, וכששוכחים שיש בורא, מתחילות להיכנס מחשבות מרעילות, ששוכחים. אני ואני ואני, אם לוקחים את המילה אני ומבלבלים את האותיות, מגיעים למילה אין. כשזה אני ואני ואני, אז אין כלום. אני זה אין. כל פעם שזה אני, במיוחד אצל פרעה, בעצם אתה לא משאיר מקום לשום דבר אחר. אין שום דבר אחר. אז כשבן אדם פועל ועושה בעולם ועולה מחיל חיל ומצליח, מצליח ומשיג דברים, הוא יכול מאוד בקלות לשכוח שהוא בסופו של דבר רק בן אדם, אמנם נזר הבריאה, כמו שכתוב עלינו, אבל אסור לשכוח שגם נזר הבריאה, שזה אנחנו, כי נבראנו אחרונים, כל החיות נבראו לפנינו. זאת אומרת, כתוב לנו בגמרא, אני לא זוכרת בדיוק, אבל זה כתוב, שאפילו יתוש קטן נברא לפניך, אומרים לבן אדם. כשבן אדם מתחיל
להעלות לו מחשבות בלב שהוא מעל לכולם והוא יותר חשוב מכולם, כי הוא נזר הבריאה וכי הוא בצלמו ודמותו של הקדוש ברוך הוא, והוא והוא והוא, אני. אז תזכור שאולי אתה נבראת האחרון, אבל כולם נבראו לפניך. אפילו יתוש קטן נברא לפניך, אז החשיבות שלו כנראה יותר גדולה ממך, כי אתה נבראת האחרון. הנה מצאתי את זה, כתבתי את זה. כתוב בראשית, ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. שהקדוש ברוך הוא אומר, בוא נעשה אדם כצלמנו וכדמותנו, והאדם יהיה לו, הוא ידוג את הדגים בים, הוא יאכל את העופות, הוא יאכל את הבהמות, הוא ישתמש בכל הארץ, בכל מה שנברא עומד לרשותו. אז רבי אברהם בן יעקב סבא, שזה היה רב מקובל שחי בתקופה של גירוש ספרד, כתב ספר שנקרא צרור המור, והוא כתב, ומפני מה נברא בערב שבת, למה האדם נברא בערב שבת, שלא יהיו המינים אומרים שותף היה לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, שלא יהיו הגויים באים ואומרים, או אלה שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא, שהאדם היה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. זה מצד אחד, בגלל זה הוא נברא בערב שבת בסוף. מצד שני, שאם תזוח דעתו עליו, אומרים לו יתוש קדמך במעשה בראשית. זאת אומרת שאם הוא יגיע למצב שהוא מתחיל לפתח גאווה ולחשוב שהוא שווה יותר וחשוב יותר מכל שאר היצורים של הקדוש ברוך הוא, יבואו ויגידו לו, תעצור, אפילו יתוש נברא לפניך, יקדים אותך יתוש. אז כאילו, שים את עצמך בפרופורציה, שלא נתגאה יותר מדי, שלא תזוח דעתנו, שלא נתגאה יותר מדי. למה? כי הגאווה מביאה לכעס, והכעס, כמו שאמרנו, מחריב. אבל מה בעצם הכעיס כל כך את פרעה? מה היה שם שנגע לו בנקודה שהכעיס אותו? כי אנחנו באים ואומרים ככה, אם הוא כל כך בטוח בעצמו, ליאורי ואני עשיתיני, אם אתה באמת בטוח בעצמך ומרגיש נוח במקום הזה, שאתה בראת את עצמך ואתה שולט ביאור ואתה לא זקוק לגשם משמיים, אז למה אתה מתעצבן? אם אתה בסדר עם זה ואתה משוכנע באמיתות דבריך, מה אתה מתעצבן? בשביל מה לך להתעצבן? הוא מתעצבן כי משהו מוציא אותו משלוותו. אז מישהו לקח לו סיכה ופוצץ לו את הבלון. כל האוויר יצא לו מהבלון. משהו מאיים על השלווה הנפשית שלו, משהו פתאום מערער לו את כל העולם הבטוח, כל הבניין קלפים הזה שהוא בנה, שכולם מסביב מפחדים ממנו ומאמינים לו, וגם הוא התחיל להאמין לעצמו. אז מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה שהתערער לו פתאום? תלמה ברעב, שהייתה מורה שלי בקורס יסודות בשנה א' במכון אדלר, לימדה אותנו שכל קונפליקט, כל ויכוח, כל קושי בתוך מערכת יחסים, מתחיל מפגיעה בערך. לא בערך הדולר, בערך העצמי. בערך העצמי של הבן אדם. האופן שבו הבן אדם חושב על עצמו, האופן שבו כל אחד מעריך את עצמו, האופן שכל אחד יודע לגבי עצמו מי הוא, מה ערכו, מה היכולות שלו וכו' וכו'. וכשהעולם מסביב פתאום לא מתאים לתמונה הפנימית שיש לבן אדם על עצמו, זה פוגע. זה פגע, זה מפריע. זה כמו קוט, זה לא נעים. כן? וכשמשהו מפריע, יש לנו, אנחנו רוצים להזיז את ההפרעה מעלינו. אנחנו לא מסתכלים על עצמנו, אומרים, אולי אני צריכה להשתנות, אלא בוא נזיז את ההפרעה כדי שלא צריך להתעסק עם זה שמשהו מפריע לי, משהו נוגע בי ומפריע לי. רוצים להזיז בשביל שאפשר יהיה לחזור להתנהלות הנוחה על הקרוזינג הזה שהיינו בו קודם. וכשמשהו פוגע בנו, אנחנו מרגישים מותקפים, כי זה מתקיף לנו את האופן שבו אנחנו תופסים את עצמנו ואת העולם שלנו. מה שעד עכשיו ידענו שזה מי שאני, ככה אני. ופתאום בא ומישהו ואומר לנו, זה לא מי שאת, נדמה לך שאת כזאת, את לא זה. וכשמישהו מרגיש מותקף, ההגנה הטובה ביותר היא מתקיף בחזרה, ההתקפה.
אז הוא מתקיף בחזרה, ופרעו הרגיש מותקף, והוא התקיף בכל הכוח שהיה לו. הוא פשוט לא הסכים. יש לו את הכוח לא להסכים. אז אני לא מסכים לשחרר את בני ישראל. אני פשוט לא מסכים. אבל מה הייתה הפגיעה הכל כך גדולה של, של, של פרעו? שלא משה ולא הקדוש ברוך הוא, וגם אהרון, כן, לא קנו את השתיק שלו. כל מצרים וכל העולם קנה את השתיק שלו. כולם הלכו עם, עם הסיפור הזה שהוא לי יאורי ואני עשיתיני, אחריו אמן, כן? אבל בא פתאום הרועי הזה, רועי הצון ואח שלו, שני רבנים עם זקן ופייס, ולא קונים את השתיק שלו. לא, אנחנו יודעים שאתה לא, כאילו אתה יכול לספר לכולם, אבל אנחנו יודעים שאתה לא. למה אנחנו יודעים שאתה לא? כי הקדוש ברוך הוא יודע שאתה לא. כי הקדוש ברוך הוא אחד, והוא זה שברת העולם, והוא יודע כל אחד מה מקומו בעולם. אז אולי פרעו אתה לא מוכן להודות בזה, אבל אנחנו יודעים שיש רק אל אחד, וזה לא אתה, אלא הקדוש ברוך הוא. כמו שדוד המלך אומר בתהילים, מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלאה הארץ קנייניך. ואנחנו יודעים את זה, כן? פרעו כועס כי ניפצנו, כי ניפצו לו טבועה. את כל הבלון הזה מלא האוויר, בסיכה, פוצצו לו את הכל. וזה ערער לו את כל העולם, זה ערער לו את תחושת הערך שלו, איך שהוא מעריך את עצמו של מי הוא ומה הוא, וכל בניין הקלפים שלו מתמוטט, והוא זועם, הוא כועס נורא, כי לא עושים מה שהוא רוצה. הוא רוצה שיתייחסו אליו כמו אל. ובאים שני אלה ולא מתייחסים אליו כמו אל. הוא לא מקבל את מה שהוא רוצה. ומכיוון שהוא לא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא משתולל מכעס. כי הוא רגיל לקבל את מה שהוא רוצה, הוא חושב שמגיע לו. וגם אנחנו, כשאנחנו חושבים שמשהו מגיע לנו, ואנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו חושבים שמגיע לנו, אנחנו כועסים. אבל עצם המחשבה שמגיע לי משהו, זה כבר עניין של גאווה. אנחנו רואים את זה נהדר אצל ילדים. ילדים, מהרגע שהם נולדים, רגילים לקבל את מה שהם רוצים כל הזמן. אבל לאט לאט צריכים לחנך אותם. שהעולם הוא לא כזה, שצריכים להשתלב בתוך העולם. אי אפשר להשתלב בעולם ולקבל כל הזמן את מה שרוצים. צריך ללמוד לוותר ולהתפשר ולתת ולשתף ולא, ולדחות סיפוק ולא תמיד לקבל את מה שרוצים בכלל אפילו. וצריכים ללמוד להסתדר עם הדברים האלה. אחרת, מגיעים למקום של לא יכולים להסתדר עם אנשים אחרים. אז זה כמו תינוק שלוקחים לו את הסוכריה. אז עצם ההגעה הזאת לפרעו עם הבקשה שלח את עמי, כן, הקדוש ברוך הוא אומר שלח את עמי ויחוגו לי במדבר, מוציאה אותו מדעתו. מה זאת אומרת עמך? זה העבדים שלי. הוא עכשיו במלחמת, במאבק כוחות עם הקדוש ברוך הוא. אני נצח אותו. זה העבדים שלי, לא שלך. אני אחליט מה הם יעשו, לאן הם ילכו, ולא אתה. אני לי אורי ואני עשיתיני. אני שפוני ובס, זהו. זה פרעו. הוא אומר, מבחינתו של פרעו, אני מאוים, אני מותקף, אז אני מיד אתקיף בחזרה, ולא רק מבחינתו, עם ישראל הם העבדים שלו, ואם הוא יסכים שהם יחגגו למישהו, זה יהיה לו, והם הרכוש שלו. הוא יעשה איתה מה שהוא רוצה. מי מעז בכלל להטיל ספק בגדולתי, במי שאני? לא מכיר אותך. מבחינתי אני לא קיים. אז אם אני אעשה מספיק ככה, אז אתה תיעלם, כמו הילדים הקטנים עם הקוקו, אני אעשה כאילו אני לא רואה, ואני אגיד שאתה איננו, אז אתה לא תהיה. זה ממש טנטרום של ילד שלקחו לו את הסוכריה. אז הקדוש ברוך הוא מסביר למשה ולאהרון את המצב, והוא אומר לו בדיוק איך הוא מתכוון ללמד את פרעה לקח, והוא שולח את משה ואת אהרון השכם בבוקר אל היאור להודיע לפרעה למכה הראשונה. מאוד נחמד. למה ליאור? בוא נקרא מה כתוב. רגע שלוק. ויאמר השם אל משה, כבד לב פרעה, מעין לשלח את העם. פרעה קשה לו, כבד לו בלב, הוא מסרב לשלח את העם. לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה, הוא יוצא ליאור,
וניצבת לקראתו על שפת היאור, תעמוד שם על שפת היאור, כאילו לקבל אותו כשהוא מגיע, והמתה אשר נהפך לנחש תיקח בידך. תעמוד שם עם המתה על שפת היאור, תחכה לו השכם בבוקר כי הוא מגיע. ואמרת אליו, לפרעה, השם אלוקי העברים שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. הקדוש ברוך הוא אמר, עכשיו אני אלמד אותך שאני השם, ועכשיו אני אכה עם המטה שלי על היאור, וכל היאור, כל המים האלה, שאמרת לי יאורי ואני עשיתיני, כל המים האלה יהפכו להיות לדם. והדגה אשר ביאור תמות, כל הדגים ימותו, ובאש היאור, זה, ובאש היאור, כי הוא נהיה כאילו רכוב, המים ירכבו, הם לא יהיו מים של חיים יותר, הם לא יהיו כמו מים של ביוב זה יהיה. ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור, הם לא יוכלו לשתות מים מהיאור, היאור הזה לא יוכל לשמש אותם יותר אפילו לשתייה. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים ועל נערותיהם ועל יאוריהם ועל אגמיהם ועל כל מקווה מימיהם. כאילו בזה שאהרון יטה את המטה על המים, זה לא רק המים של היאור, אל כל המים שיש במצרים, כל הנחלים, כל האגמים, כל הבארות, כל מקוות, מקוואות המים, הכל יהיו לדם, ויהיו דם, והיה דם בכל ארץ מצרים ובעצים ובאבנים. כל מה שיש בו נוזלים בטבע, כמו אפילו עצים ואבנים שיש בהם לחות, אפילו בהם הלחות תהפוך לדם. כל מים שיש יהפכו לדם. למה דווקא ביאור? למה הקדוש ברוך הוא שולח את משה ואהרון דווקא ליאור? למה לא להודיע לפרעה בארמון, קבל עם ועדה וחרטומים ומשרתים וכל הפמליה וכל הנכבדים? למה רק הם לבד ביאור, רק הם ופרעה? למה ביאור? למה שמה? למה לא לעמוד בכיכר העיר ולהכריז בכל רם ושכל המצרים ישמעו? למה רק לפרעה? ולמה ביאור? רש"י כותב שהקדוש ברוך הוא ציווה למשה ללכת לפגוש את פרעה ליד היאור, כי הנה יוצא המימה. זה שהוא אמר לו שפרעה יוצא ליאור, למים, למה הוא התכוון? לנקביו. שהיה עושה עצמו אלוקים ואומר שאינו צריך לנקביו, הוא משקים ויוצא לנילוס ועושה שם את צרכיו. מה זה אומר? פרעה שהחליט שהוא אל, אמר אוקיי, אלים אין להם צרכים אנושיים, הם לא אמורים ללכת לשירותים. אז פרעה היה מתאפק כל היום וכל הלילה, כדי שחס וחלילה מישהו בארמון לא יראה אותו שהוא אנושי ויש לו שירותים, ובבוקר, השכם השכם בבוקר, לפני שכולם קמים, הוא היה מתגנב ליאור, ושם הוא עושה את צרכיו, ומתגנב בחזרה הביתה, לארמון, בלי שיודעים. הוא שומר על הפסדה, אני אל. כתוב במדרש תנחומה, פרעה עשה עצמו אלוה, שנאמר, לי יאורי ואני עשיתיני, אני הוא שבראתי את עצמי, אני אין לי צרכים, אני אל, אני לא צריך כלום. היה לו את הרוטינה הזאת של כל בוקר לשמור על הפסדה, ללכת ליאור, לעשות בסתר את צרכיו, ככה שנים על גבי שנים אף אחד לא יודע, כולם מאמינים לו. כן, הבן אדם לא משתמש בשירותים, כנראה באמת הוא אל. הקדוש ברוך הוא שולח את משה ואהרון דווקא לשם לתפוס אותו על חם. לתפוס אותו על חם, לעשות לו, על הפרצוף, הנה, תפסנו אותך. כי אנחנו יודעים, מאיפה אנחנו יודעים? בגלל שיש קדוש ברוך הוא, הוא יודע. ולכן הוא שלח אותנו כאן. באנו לנפץ לך את השקר. באנו להגיד לך שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים. הקדוש ברוך הוא יודע. וההמשך ידוע. הקש של פרעה אפילו מתגבר עכשיו.
כי עוד יותר ערערו לו את הביטחון העצמי, עוד יותר ערערו לו את הערך הפנימי שלו, עוד יותר ערערו לו את התפיסה העצמית שלו, את כל הסיפור, את כל הפסד הזאת שהוא בנה לעצמו במשך כל כך הרבה שנים. והכעס הזה שלו, הגאווה הזאת שלו, והכעס שיצא מפה, הקשנות הזאת שלו, היא הכריבה את ארץ מצרים. אם הוא היה מוחל על כבודו ואומר, אוקיי, יש קדוש ברוך הוא לעולם, יש מנהיג, אני מוריד את הראש, שילכו, מצרים לא הייתה נחרבת, העם שלו לא היה סובל, לא היה מכת בכורות, הבן שלו לא היה נפטר. אז מה יש לנו לקחת, עוד פעם, כל הסיפור הזה עם הכעס של פרעה זה אינטרפטציה שלי, כן, שתבינו, זה לא כתוב בשום מקום, חוץ ממה שאמרתי לכם שכתוב, כל השאר זה אינטרפטציה שלי. אז מה יש לנו ללמוד מתוך האינטרפטציה הזאת שלי, על העניין הזה של הכעס בתוך מערכת יחסים? כי הכעס לא החריב רק את מצרים, כעס מחריב כל דבר. כעס מחריב כל מערכת יחסים, כל קשר הוא מחריב. אין בני זוג שלא מוצאים את עצמם בתוך הזוגיות שלהם, בין אם זה בני זוג או הורים עם ילדים או חברות או מכרים, בני משפחה, הורים, לא משנה. כל אינטראקציה. יש חיכוכים, יש אי הסכמות, אי אפשר להימנע מזה. אי אפשר להתרחק מזה. במקום שיש שני אנשים, יש לפחות שני רצונות מנוגדים. לפעמים יותר. אז כל אחד הוא אדם בזכות עצמו. כל אחד הוא עם הרצונות שלו, עם העדפות שלו, עם החולשות שלו, עם החוזקות שלו, עם המצבי רוח שלו. וגרים באותו מקום, מתחככים אחד בשני, דורכים אחד על השני לפעמים. אז כדי שהקשר יצליח, במיוחד שמדובר בחיי נישואים, צריך להגיע לאינטימיות מאוד גדולה, גם רגשית וגם פיזית. וכדי שאפשר יהיה להגיע לכזאת אינטימיות, צריך כל אחד מבני הזוג להיות אמיץ מספיק לחשוף את עצמו. אבל כשבן אדם חושף את עצמו, הוא בעצם חושף את עצמו גם לפגיעה. אם אני חושפת את החולשות שלי, אני בעצם חושפת את הבטן הרכה שלי. אם אני חושפת את הבטן הרכה שלי, אז עכשיו למי שחשפתי את זה בפניו, יש נשק לפגוע בי. כן? אז הביטחון הזה שאנחנו שמים אחד בשני, הוא מאוד עדין, הוא מאוד שביר, קוראים לזה אמון. אמון שהוא נשבר, מאוד קשה לתקן. מאוד מאוד קשה לתקן. צריכים לשמור על זה, כמו שאומרים, על ביצה. לעטוף אותו טוב טוב בהרבה צמר גפן, שלא יישבר האמון הזה, לשמור על האמון הזה. כי אנחנו פתאום בתוך הקשר הזה, אני עם השק שלי, של התפיסות עולם שלי והערך העצמי שלי והחולשות והחוזקות, והוא עם השק שלו, ופתאום צריך להסתדר אחד עם השני. כן? אז אמרנו שכל קונפליקט, כל חיכוך, מתחיל בעצם מפגיעה בערך. אז ברגע שאחד מבני הזוג מרגיש פגיעה בערך שלו, שהוא מרגיש לא מובן, לא מוערך, לא חשוב, לא נחשב, לא מספיק משמעותי, התגובה האינסטינקטיבית היא אותה תגובה שהייתה לפרעה. התקפה. כי התקפה היא ההגנה הכי טובה. אם אנחנו לא מודעים לזה, זה מה שאנחנו נעשה. אם לא מודעים לעניין, אז זה האופן שבו אנחנו נגיב. אנחנו ננסה להתקיף ראשונים, ההגנה, כן? אז כי ככה בן אדם יוצא להגן על עצמו. ובלי שבכלל שמים לב, פתאום נמצאים בתוך מריבה ולא יודעים איך לצאת ממנה. פתאום עולים המון רגשות קשים ולא יודעים מאיפה זה הגיע בכלל. לפעמים יוצא, קוראים לזה, לתופעה הזאת, kitchen sink. כאילו שזרוקים את הכל, עכשיו פגעת בזה, אני הוציא את כל הרשימה מלפני 18 שנה. כן? כל מה שאני שומר את 18 שנה, עכשיו אני טה-טה-טה-טה-טה בצרורות. כן? גם זה קורה לנו. צריכים נורא להיזהר מהדברים האלה. וכל אחד בתוך הקשר רוצה להרגיש טוב, אבל אי אפשר להרגיש טוב כשמרגישים לא מובנים, או לא חשובים מספיק, או לא משמעותיים מספיק, וכל אחד נלחם עם השני בשביל לקבל אישור להיות מאושר. אני טוב, אני טובה, אני רוצה להיות מאושרת, אני רוצה להיות מאושר.
וזה חשוב שבני זוג יוכלו לעשות את הדבר הזה אחד כלפי השני, כי זה מהות הנישואים, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים, כן? לראות את החיובי בשני ולשאת את השני, ואני אשא אותך ואתה תשא אותי, וככה ביחד אנחנו נישאים, אנחנו נשואים, אבל זה משהו ששניים צריכים לעשות. אי אפשר שאחד יסחוב את כל הכובד הזה לבד, זה צריך להיות עבודה של שניים, לאחוז אחד בשני ולתת את ה... להישען אחד על השני במקום לתקוף אחד את השני, לעבור לפאזה אחרת, במקום להרגיש פגיעה, להבין שזה מקום של למידה כאן המקום הזה שנפגעתי, ועכשיו במקום להתקיף, לקחת אוויר, לנסות להבין מה עובר עליי ולתקשר, לדבר, לא להגיד, אוקיי, פגעת, אז אני אפגע בחזרה. זה לא מביא אותנו לשום מקום חיובי, הכעסים האלה. כי אם לא עושים את זה, הדברים האלה מצטברים ומאוד קשה לעבור הלאה. אין זוג שלא באמת התמודד עם קונפליקט והצטער על זה אחר כך, ואמר, חבל שהתמודדנו את זה ולא השארנו את זה ככה. זה תמיד מאוד קשה לדבר על דברים שמפריעים ועל דברים שכואבים ועל דברים שנפגענו מהם, אבל רק אם אנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם מצליחים לקדם את המערכת הזאת, להגדיל אותה ולקדם אותה הלאה, ולאפשר לעצמנו באמת להתקרב יותר ובאמת להיות אינטימיים יותר. זה לא יכול לקרות אחרת, חייבים לעבור דרך זה. והדרך הכי נוחה או הכי... בעצם אפשרית לעבור את זה, זה על הכרת הטוב. במקום להיות עסוקים במה אין לי ומה אני לא מקבלת מהקשר הזה, ומה חסר לי בתוך הקשר הזה, ולמה אני לא משמעותית בתוך הקשר הזה מספיק, או למה אני לא מרגישה מספיק חשובה בתוך, במקום להיות עסוקה בי, להיות עסוק בלתת. להיות עסוק בלתת ולהכיר טוב על מה שיש לי בבן אדם הזה. כי כמו שאני לא פרפקט, למרות שלפעמים נדמה לי שכן, גם הוא לא פרפקט. אז כמו שאני רוצה שהוא לא יתמקד בדברים שהם לא פרפקט שלי, גם אני אמורה להתמקד בדברים הטובים שלו, לא בדברים הלא פרפקט שלו. אז, וזה המקום של הכרת הטוב. לראות את הטוב שיש בבן אדם השני, לבחור בעין שרואה טוב, במקום לבחור בעין שרואה רע, שרואה מה חסר, לראות מה טוב. הרב אליהו דסלר כתב בספר, במכתב מאליהו, הנותן ירגיש בלבבו שלא יחפוץ במתנות חינם, כי שאיפתו היא רק ליתן. על כן כשיגיע אליו דבר מראהו, יתעורר בו הרצון לשלם עבורו. כאילו לתת, לחזיר בחזרה. ואם לא יוכל לעשות זאת, ירגיש בלבו חובת התשלומים. כאילו מישהו עשה לי משהו טוב, מישהו שבקשר איתי, בטח ובטח אם זה בן הזוג שלי, עשה לי משהו טוב, להיות במקום שאני מחפש הזדמנות להחזיר את הטוב הזה בחזרה. לא בגלל שאני חייבת, אלא בגלל שאני רוצה. כי עשו לי טוב, אז אני רוצה להחזיר בחזרה. במקום להחזיר בחזרה התקפה, להחזיר בחזרה משהו טוב. וזה נקרא בשם הודעה, זה הקטע של להודות, כאילו להגיד תודה. אבל הנוטל, מי שלוקח, ישאוף תמיד למשוך הכל אליו. הן בגזילה, והן בתרמית, והן במתנה. אנשים שהטבע שלהם הוא לקחת, הם ייקחו גם אם זה לא ביושר. הם ישיגו את מה שהם רוצים, וינסו לקחת את מה שהם רוצים, גם אם זה לא ביושר. ובקרב ליבו, בתוך תוכו, אתה באותו בן אדם חושב, כי הכל שלו ובשבילו, זה פרעו. אני לי יאורי ואני אסיתני, מגיע לי, זה שלי, אני מגיע לי. על כן בהגיע דבר טוב מחברו, לא ירגיש חיוב בכלל בתשלומים, כי הוא, והוא זה שנכנה אותו כפוי טובה. תחשבו על פרעו. לב מלאכים ושרים ביד השם, הקדוש ברוך הוא, נתן לו להיות מלך מצרים. במקום להסתובב כל היום ולהודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא שם אותו מלך מצרים, הוא נכנס למריבה איתו עם הקדוש ברוך הוא. תגיד, מתי התחרפנת לגמרי?
אתה חושב שאתה יכול להילחם עם הקדוש ברוך הוא? במקום להודות לו על מה שהוא נתן לך ולהגיד, אוקיי, נתת לי עבדים, עם של עבדים, ועכשיו אתה רוצה אותם בחזרה? קח אותם, אני לא יכול, שלך, לא שלי. הגאווה של פרעה לא נתנה לו לראות את האמת. הוא היה מלא בעצמו, מלא בחשיבות עצמית, מלא באוויר של גאווה, לא נתנה לו לראות את האמת. אז הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו בעצם דרך ההתנהלות שלו עם פרעה, מה זה אומר להיות לא פרעה, מה זה אומר להיות יהודי, מה זה אומר להיות הפוך מההפך מגאווה, להיות צנוע, להיות לא יהיר, שיהיה הכרה טוב ושתהיה עין טובה לראות את הטוב שיש בשני ולהתמקד בטוב שמקבלים ולא במגרעות ובחסרונות ובאיפה שלא נוח לי, אלא לנסות להתמקד בדבר אחר. וזה אומר לדעת להודות על האמת ולהודות באמת, כן? ובשביל זה צריך ענווה. צריך להתכופף, כן? לראות את האמת. לדעת שאנחנו זקוקים למשהו ממישהו אחר. אנחנו לא יכולים הכל לבד. אי אפשר שאצלנו יהיה כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. בין אם זה בתוך המערכת יחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ובטח ובטח כשמדובר ביחסים בין בני זוג ובין חברים, מכרים, לא משנה מה. אי אפשר לחשוב על זה שאנחנו יכולים לבד ולא זקוקים לבני אדם ולא זקוקים לאנשים ולא זקוקים לאף אחד ולא זקוקים לטובות. זה לא נכון. אנחנו כן זקוקים. אנחנו לא יכולים לבד. אנחנו צריכים את הקהילה, אנחנו צריכים את החברים, אנחנו צריכים את האינטראקציות, אנחנו צריכים את התמיכה הזאת, אנחנו צריכים לדעת שיש לנו על מי לשען, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא לבד. אנחנו צריכים לעשות את הטובות האלה אחד לשני ולהיות שם אחד בשביל השני, כדי שגם כשאנחנו נצטרך יהיו שם בשבילנו, כי אי אפשר לבד. פשוט אי אפשר לבד. אז מה התורה בעצם רוצה ללמד אותנו? הרמב״ם מסביר לנו את זה, הוא כותב את זה בהלכות דעה. יש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בהם בבינוניות, כאילו אל תהיה פרווה, אלא יתרחק עד הקצה האחר. יש דברים שמהם צריך להתרחק כמו מאש. והוא גובה הלב, גאווה, שאין דרך הטובה שיהיה אדם ענב בלבד. הדבר היחידי שטוב לבן אדם זה להיות ענב, להיות צנוע, שיהיה שפל רוח, שיהיה לו רוח נמוכה. ולפיכך גם נאמר על משה רבנו, ומשה רבנו ענב מאוד, כתוב על משה רבנו שהוא ענב מאוד. ולא נאמר ענב בלבד, אלא ענב מאוד. ולכן ציוו החכמים, אומר הרמב״ם, מאוד מאוד הווי שפל רוח. לא סתם להיות ענבים וצנועים, אלא מאוד מאוד. להזכיר לעצמנו את זה כל הזמן, כי הנטייה הטבעית שלנו היא ההפך. אז אנחנו צריכים כל הזמן לדאוג להחזיר את עצמנו למקום, לשים את עצמנו במקום. זה כמו הבלונים האלה עם ההליום שמכניסים אותם לאוטו ונוסעים, והם מסתירים את המראה וכל הזמן צריכים להוריד אותם, כי הם עולים למעלה כל הזמן. אנחנו גם את עצמנו צריכים להוריד את עצמנו כל הזמן. לזכור שתמיד מולנו עומד עוד בן אדם שהוא רגיש כמונו, וכואב לו כמונו, והוא זקוק כמונו בדיוק למה שאנחנו זקוקים. אז אם אנחנו ניתן, אנחנו נקבל. בעצם הנתינה אנחנו נקבל. למדנו את זה כבר, שהמילה נתן בעברית יכולה להיקרא מימין לשמאל, משמאל לימין, אותו דבר. ולפיכך ציגו חכמים מאוד מאוד דווי שפל רוח, ועוד אמרו שכל המגביה ליבו כפר בעיקר. מי שמגיע למצב שהוא מאוד גאוותן, הוא כופר בעצם בעיקר של המהות שלו בכאן בעולם הזה, שנאמר, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. בספר דברים, במשנה תורה, משה רבנו בסיום הקדנציה שלו, לפני שהוא ייפרד מאיתנו, הוא יגיד לנו את זה. תיזהרו, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, ותגיד, כוחי ועוצם ידי עשה לי החיל הזה. אתם תגיעו למקום הזה, אני אומר לכם, אתם תגיעו למקום הזה, אז תזכרו שהזהרתי אתכם. שאתם תגיעו למקום הזה, תורידו,
וכן הכעס, דעה רעה היא עד למעוד, וראוי לאדם שיתרחק ממנה עד הקצה האחר, וילמד עצמו שלא לכעוס, ואפילו על דבר שראוי לכעוס עליו. ואם רצה להטיל אימה על בנה ובני ביתו, או על הציבור, ורצה לכעוס עליהם כדי שיחזרו למוטב, יראה עצמו לפניהם כאילו הוא כועס, כדי ללמד אותם, ליסרם, אבל בינו לבין עצמו דעתו תהיה מיושבת. שצריך לכעוס, כי לפעמים צריך להעמיד ילד במקומו או עובד במקומו, וצריך לנזוף, אז לא לעשות את זה באמת, אלא בתוך תוכנו להיות במקום רגוע ושקט, רק זה ייראה לעשות כאילו אנחנו מתרכזים בשביל השני, אבל לא באמת לכעוס. כי כשאנחנו פועלים מתוך כעס, אנחנו מחריבים. אנחנו לא יכולים לשלוט בעצמנו כשאנחנו כועסים. אז אנחנו דפנטלי מביאים את עצמנו למקומות שאחר כך אנחנו מצטערים שהגענו אליהם. אז הדרך הכי טובה לא להגיע למקום הזה, היא פשוט לא להיכנס אליו. כי כשכבר נכנסים אליו, מאוד קשה לצאת. אמרו חכמים ראשונים, זה עדיין מהרמב״ם, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. מה זאת אומרת כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה? תכף נסביר את זה. כל הכועס, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו, ואם נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו, בעלי כעס אין חייהם חיים. לפיכך ציוו להתרחק מן הכעס, עד שינהיג על עצמו שלא ירגיש, אפילו לדברים שמכעיסים שלא ירגיש כעס. וזוהי הדרך הטובה. מה זה אומר כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה? אם אנחנו מסתכלים עוד הפעם על פרעה, אנחנו אומרים בעצם מה, איך פרעה הגיע למצב שהוא מלא כל כך בגאווה שהוא מגיע לכזה כעס. הוא הגיע למקום הזה מכיוון שהוא החשיב את עצמו אל. הוא אמר, אין יותר גבוה ממני ביקום, אין מעליי שום דבר, ולכן מגיע לי. וכשהבן אדם מגיע למקום שהוא כועס, זה הרי מגיע למקום הזה בגלל שהוא חושב שמגיע לו משהו. ואם בן אדם מגיע למקום שחושב שמגיע לו משהו, זה אומר שהוא שכח לשנייה שיש קדוש ברוך הוא בעולם הזה. כי אם בן אדם נמצא במקום שהוא מבין שיש קדוש ברוך הוא בעולם הזה, אז הוא יודע שגם לא מגיע לו שום דבר. שכל מה שהוא מקבל זה מתנה. לא סתם קוראים לנו יהודים. מודה אני לפניך, מודה אני לפניך. שנתת בי משם, שהחזרת בי נשמתי. יש מי שאחראי עליי כאן בעולם הזה. שמירת שבת של יהודי באה להזכיר לו ולכל העולם שיש בורא לעולם. זו תזכורת שבועית מתמדת, כדי שלא נמשיך לעלות בדרגות של אנחנו יוצרים ואנחנו עושים ואנחנו העולם שלנו ואנחנו מנהלים אותו. אז כל מחזור כזה של שבעה ימים מתיישבים ומזכירים לעצמנו, לא, זה לא אנחנו עושים כאן את הכל. זה יש כאן מישהו אחר שמנהל, יש כאן מישהו אחר שהבריאה הזאת שייכת לו ואני כאן רק אורחת. זה בעצם שבת. זה יום אחד שבו לא יוצרים כלום, בני אדם לא יוצרים כלום. ומזכירים לעצמם בזה שהם לא יוצרים ביום הזה שום דבר, שהבריאה, היצירה שייכת למישהו אחר. לא מתערבים בעולם, לא משקים צמחים, לא הורגים יתושים, לא גוזרים, לא מדביקים, לא יוצרים שום דבר חדש. מזכירים לעצמנו שהרשות ליצור ניתנה לנו ממישהו אחר. ופעם בשבוע מזכירים לעצמנו שיש מישהו אחר שמנהל את העולם. וזה עוזר להשאיר אותנו, כמו הבלונים, להוריד אותנו למטה. שזה לא כוחי ועוצם ידי. שיש מישהו מעליי. ראה ערך כיפה וכיסוי ראש. יש מישהו מעליי. זה תזכורת שיש מישהו מעליי. כמו שהציצית. והיה לציצית ויזכירו לכם. שהציצית תזכיר לכם כל פעם לאן העיניים שלכם הולכות. זה תזכורת, כי אנחנו בני אדם והנטייה שלנו זה להתרומם כמו הבלון הזה עם ההליום. אנחנו צריכים משהו שיוריד אותנו בחזרה. במדרש תנחומה כתוב, אמרו רבותינו זכרונם לברכה,
בשלושה דברים אדם ניכר, בכיסו ובחוסו ובכעסו. מפרש רש"י, אדם ניכר אם הגון הוא. איך מבחינים אם הבן אדם הוא הגון או לא הגון? בכוסו, שתייה, כן, אם הוא שותה, כמה הוא שותה, אם דעתו מיושבת עליו, או שהוא שותה ומשתכר ונהיה ליצן. בכיסו, האם הוא נותן, נושא ונותן באמונה וביושר, כן, האם הוא נותן, מחלק, או שהוא שומר את זה בכיס שלו, איפה הוא עומד מבחינת הכיס. ובכעסו, שאינו קפדן יותר מדי, ככה רש"י כותב, שאינו קפדן יותר מדי, לא להקפיד כל כך על דברים, לא לכעוס כל כך על דברים, לנסות להעביר הלאה. בפרק מ"א בתניא, שכתב האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מילדי, הוא מסביר כיצד האדם צריך לזכור שבכל רגע ורגע נמצא הקדוש ברוך הוא מעליו ומשגיח עליו. והוא כותב, והנה השם ניצב עליו, ומלוא כל הארץ כבודו, ומביט עליו, ובוחן כליות ולב כדי לראות אם עובדו כראוי. זאת אומרת, גם אלה שמשחקים אותה כאילו הם עובדים את הקדוש ברוך הוא, הוא יודע מי באמת עובד אותו. הוא יודע באמת, כי הוא בוחן את הבפנוכו שלנו. לא את מה זה, איך שזה נראה מבחוץ, אלא מה באמת קורה לנו בתוך הלב. איך באמת אנחנו נוהגים. אז זה אומר שאם בן אדם חושב שמגיע לו משהו, זה בגלל שהוא שוכח שלא מגיע לו כלום. זה אנחנו שוכחים את זה שלא מגיע לנו. שלי, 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 לקחו לי, שתו לי, שלי. ומתי הוא שוכח שלא מגיע לו כלום? שהוא שוכח שיש קדוש ברוך הוא שמנהל את העולם. אז אנחנו שוכחים. ומי שחושב שמגיע לו משהו, חושב שהוא משהו. אז אנחנו מבינים שהגאווה מתחילה לעלות, ומי שמתחיל להיות מנופח בגאווה ומתחיל לעלות, סיכה קטנה זה אוויר, כל האוויר יוצא מהבלון. מי שברא את הכל זה שלו. וברגע שאנחנו שוכחים את זה, אנחנו נפגעים. כשאנחנו שוכחים את זה ומתמלאים בגאווה, אנחנו נפגעים, כי אז לוקחים לנו, ואז מגיע הכעס. אבל אם אין לנו את זה, אז אנחנו לא מגיעים למקום הזה. אם אנחנו לא במקום שזה היה לי בכלל משהו, אז לא לוקחים לי כלום. כל מה שיש בעולם שייך לקדוש ברוך הוא, כולל אנחנו. וכשמשהו מכעיס אותנו, כי אנחנו בני אדם ואנחנו נכעס, אי אפשר שלא נכעס ולא נתעצבן, אז לזכור שזאת הזדמנות של לעבודה. אחרי ששכח הכעס, ואחרי שהתעצבנו, ולא הצלחנו, לא עמדנו באתגר, וכן נפלנו, להיזכר, לזכור שזאת הזדמנות לעבודה. ואז כל המערכת יחסים נראית אחרת. ואני רוצה רק להבהיר שזה לא אומר שצריך להישאר בזוגיות או במערכת יחסים שבה פוגעים בך או פוגעים בך באופן קבוע. אני מדברת על התחככויות רגילות של יום-יום, לא על דברים יוצאי דופן, כן? אני מדברת על זה שאנחנו מתחככים אחד בשני, דרוכים אחד על השני, דברים רגילים של בני זוג. אז עשו על זה מחקרים, על מה אנשים מתגרשים, אתם לא תאמינו על מה אנשים מתגרשים. 22% מתגרשים, נשמע זה, נשמע fair enough, בגלל בגידה, בגלל חוסר נאמנות. אפשר להבין את זה, נכון? לא נדבר על זה, על למה הגיעו לבגידה, אבל אפשר להבין שמישהו שבוגדים בו, קשה לעבור על זה הלאה, מתגרשים. אפשר עוד איכשהו לקבל את זה. 22%. 3% מתחת לזה, 19, כמעט באותו מקום, חוסר התאמה. תסבירו לי אתם מה זה חוסר התאמה. אתם קולטים? חוסר התאמה, תכף נדבר על זה. הסיבה הבאה, מספר 3, מספר האחוזים 11, כאילו חצי מהקודם, 11%, בגלל שבן הזוג או בת הזוג התמכרו לסמים או לאלכוהול, מתגרשים בגלל זה. זאת אומרת, 22%, שזה הכי הרבה ממספר האחוזים של הסיבות לגירושים, זה בגלל בגידה. חצי מזה, כן, חצי, זה התמכרות לסמים ולאלכוהול, ו3% מתחת לבגידה וחוסר נאמנות,
חוסר התאמה. בגידה וחוסר נאמנות וחוסר התאמה כמעט באותו מקום. העולם משתגע. מה זאת אומרת חוסר התאמה? אתם זוכרים בשיעור של דבר שדיברנו על המלכה והנסיך שמתחתנים? שרגילים כל אחד לקבל לעצמו, ורגילים שמשרתים אותם, ורגילים שנותנים להם, ופתאום הם מתחתנים, וכל אחד מחכה שהשני יעשה בשביל השני, בשביל הראשון. שניהם יושבים, מחכים שיעשו בשבילם. אף אחד לא בעמדת נתינה. אז חוסר התאמה זה שחשבתי שאני רוצה לחיות איתך, ואז כשהתחתנתי גיליתי שצריך לעבוד על זה, על הקשר. צריכים להתאמץ, צריכים להתמודד, צריכים לחיות עם אינוחות ולוותר. בשורה התחתונה מה שהמחקרים בעצם אומרים זה שאנשים מצפים להרבה יותר מדי מהזוגיות שלהם, ממערכות היחסים שלהם. יש להם איזושהי פנטזיה הוליוודית או מה שזה לא יהיה. אבל זאת הסיבה מספר אחת שבגללה אנשים מתגרשים. בגלל שהם מצפים ליותר מדי, וברגע שהם מתחתנים הם מגלים שזה לא מה שהם חשבו שזה הולך להיות, שצריכים לעבוד פה, שצריכים להתאמץ פה, ומכיוון שנהיה להם לא נוח, הם מתחילים לבזול החוצה. ואז אנחנו מגיעים לבגידות. אם אנשים, אז אנשים בעצם מה הם אומרים? במקום לעבוד על הקשר שלהם, במקום לעבוד על מערכת היחסים שלהם, אומרים, נו, טוב, נקנה חדש. נחליף. כמו שמחליפים טלפון סלולרי. אותו דבר. אנחנו חיים בחברה שבה לא מתקנים שום דבר. פעם היו מתקנים נעליים, היו מתקנים גרביים, היו מתקנים מכשירי רדיו, היו מתקנים מכונות כביסה. היום לא, היום קונים חדש. לא צריך. והתפיסה הזאת חלחלה לתוך מערכות יחסים. לא מתקנים. קונים חדש. בחוץ יש משהו יותר טוב ממה שיש לי פה, אז אני אלך ויקנה חדש. נעזוב את הקשר הזה ונלך ויקנה חדש. הם לא מבינים שהם לוקחים את הבעיות איתם. הם לא קולטים שהבעיה אצלהם. הם חושבים שהבעיה בחוץ, בבן אדם השני. אז אני אמצא מישהו שכן יתאים לי. מה זאת אומרת יתאים לי? יעשה מה שאני רוצה. מישהו שלא צריך תמץ בשבילו. אז קראתי לשיעור הזה לא מתאים לך כעס, בגלל שהתכוונתי להגיד שזה כמו, שכעס זה כמו ללבוש, ללכת לחנות ולמדוד סמלה. ואז אומרים לך, לא, זה לא מתאים לך, סמלה לא טוב, אני לא יושב עלייך טוב. ואני חושב שתזכרו את זה, שתכניסו את זה לראש, שזה לא יושב עלינו טוב, על אף אחד מאיתנו. זה לא נראה טוב עלינו, כעס. על אף אחד זה לא נראה טוב. ראית פעם מישהו כועס והוא נראה לך אטרקטיבי, כאילו, זה לא, זה פשוט לא יושב טוב על אף אחד. לא מתאים. כמו, לא מתאים, זה פשוט לא מתאים. אז בפעם הבאה שזה את עולה, שמרגיד, תנסי לזכור את זה שאת עומדת מול מראה בחנות וזה לא מתאים. וגם זה ממחקרים מצאו, שש נשימות עמוקות במשך דקה מרגיעות כמעט ביותר מחצי. שש נשימות בדקה, תנסו, תספרו לי אחר כך אם זה עבד. שש נשימות עמוקות בדקה. לחכות דקה, לנשום, שש פעמים, שש פעמים עמוק פנימה והחוצה, ומוכח מחקרית, מדעית זה מוכח, שהכעס יורד ביותר מ-50%. יש ארבע לא לווים בתוך מערכות יחסים, בתוך קשר. אני מדברת על דפוס, לא על בכלל לא, כי אי אפשר בכלל לא, אני מדברת על דפוס, על דפוס של התנהגות. שהוא לא. לא לנקוט בדפוס של העברת ביקורת, שכשמישהו בא ומרגישים מותקפים להחזיר בוא נעביר עליך ביקורת. לא לנקוט בדפוס של הבעת בוז. כן, זה לא, לא, לא לעשות את זה. יאללה גם כן. לא מדברת על בכלל לא, כי אי אפשר בכלל לא, אבל שזה לא יהיה דפוס, שזה לא להיכנס לשם. לא להיכנס למגננות, כאילו מישהו בא ובא לי בטענות, אבל כן, אבל גם אתה. או כן, גם את. כן, אבל. זה לא. לא להיכנס לשם. והכי חשוב, לא להרים קיר ולהיעלם. לא לצאת מהחדר.
לא להגיד, אה, נסגר זה, הוא לא מדברת, לא, לא, לא מוכנה, לא מתקשרת. אלה ארבע הלווים הכי גדולים על דפוסים בתוך מערכות יחסים. והדבר הנוסף של לעבוד עליו בתוך קונפליקטים, בתוך מקומות האלה שמתכעסים עליהם, הרבה פעמים אנשים נמנעים בכלל מלהעלות משהו שמפריע להם, כי הם יודעים כבר מה שאני אגיד. אז אני רוצה לגלות לכולם שאנחנו לא קוראים מחשבות. אפילו שנדמה לך, לנו שאנחנו לא קוראים מחשבות. אין לנו מושג מה הבן אדם השני חושב. לפעמים כשחיים הרבה מאוד זמן ביחד, אנחנו כבר מכירים יותר את הבן אדם השני, אנחנו יכולים לשער מה הוא יגיד, אבל אפילו כשחיים המון המון שנים ביחד, עדיין הבן אדם השני יכול להפתיע אותנו. אנחנו לא תמיד יודעים מה הבן אדם השני חושב, ולא תמיד יודעים איך הוא יגיב. לא להימנע, בגלל שאני כבר יודעת, לשאול. הפסקנו לשאול. תפסיקו לפחד. תשאלו שאלות. מה קרה? מהקונפליקטים האלה, אנחנו אמרתי לכם, אנחנו רק גדלים בסוף. בסופו של דבר, האינטימיות גודלת בסופו של דבר. אז לא להיבהל מזה. דבר הכי מדהים שאנחנו צריכים לשים לב אליו, שאנחנו הרבה פעמים מגיעים למצב בתוך הזוגיות שלנו, שאנחנו מתייחסים לאנשים מחוץ לבית יותר יפה מאשר אנחנו מתייחסים לאנשים שבתוך הבית. וזה משהו שצריכים לשים אליו לב מאוד טוב, כי אחד הדברים שגומרים זוגיות זה זה שאחד מתייחס לשני כאילו הוא ספה שנוח לשבת עליה. זה נוח, זה פה, יופי, לא צריכים לעשות עם זה שום דבר. אבל זה לא נכון. דווקא בתוך הקשרים האלה צריך להשקיע הרבה יותר. להשקיע בבני זוג, יש איזה סופרת שמדברת הרבה מאוד עדים, קוראים לה אסתר, לא זוכר, פרל, אני חושבת. והיא אומרת שצריך להתייחס לבני הזוג כאילו הם לקוחות בעבודה, כאילו הם הלקוחות שלנו, כאילו או עם העובדים שלנו, הבוס שלנו, או לא משנה מה, להשקיע בהם כאילו אנחנו צריכים לשמור אותם. כמו שבן אדם שיש לו עסק משקיע בלקוחות שלו כדי לשמור על הלקוחות שלו, ככה בני זוג צריכים להשקיע אחד בשני, יותר אפילו. זאת אומרת, להשקיע את האנרגיה הזאת בבית, לא בחוץ, כי הבני זוג שלנו הם לא ספה. לא יושבים בנוח. נתנו לנו את הקורונה בשביל זה. כן, נכון, נכון, נכון. אז צריך להשקיע בזוגיות יותר מאשר בעבודה, וצריכים להשקיע בילדים יותר מאשר בעבודה, כי שם בעצם תמון העושר, באלף, לא בעין. כן, במשפחה, בחברים, בזוגיות. אז אנחנו ניקח מזה שיעור, מהשיעור הזה שלנו, מהפרשה שלנו, להתייחס יפה אחד לשני. לתת מעצמנו, להפוך את המי, להפוך את האם לצד השני, ויצא מזה וי, להפוך את המי לוי, כן? את האני לאנחנו, וכשאנחנו יותר חשוב מאני, אז התוצאה היא תמיד נהדרת. מאוד מאוד טובה. לפני שאני מקריאה, אנחנו עוברים לשיר שלנו. אנחנו נקדיש בשם כל ישראל לזכות המצפים לזרע בר קיימה, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן דבורה ומוריה חיה בציגלית זהב, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולזכות המצפים לזיווג גון בר קיימה משורש נשמתם, הדס בתגר חיה, אליזה בת מזלית, ישראל בן חיה, רבקה בת חיה, דן בן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר, ולהבדיל, להחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה, גוף ונפש, של אמיליה בת אסתר, ורד בת תקווה, בריש בן סורל, רסקה בת גיטל, שאלה שולה בת זינת, אלי בן אליס, ופזית בת נעמי, בתור שאר חולי ישראל. השיר שבחרתי היום, כן, סליחה, אלי בת קרן. אלי, איך כותבים? אלי. באלף? כן. אלי בת קרן. כן. אני יכולה גם לדעת משהו? לידה קלה. לידה קלה.
לידה קלה, ידיים מלאות ולב שמח. אמן. כן, מי עוד רוצה? אמן. אפשר? להקדיש? מרים? כן. כן, בבקשה. מרים? לבריאות, להחלמה מהירה. מרים בת רחל. מרים אמן. בת רחל, לרפואה שלמה. אמן. אמן, תודה. לבריאות. אז לקח לי בדרך כלל השיר שאני רוצה, בדרך כלל בזמן שאני כותב את השיעור עולה לי מאוד מהר, הפעם כמעט עד הקסקס האחרון לא עלה כלום, בסוף זה הגיע. לשיר קוראים ככלות הכל והתמונה, את המילים כתב ינקלה רוטבליט והלחין איזר אשדות, ואני בחרתי ביצוע של להקת טיסלאם, אבל לא ביצוע ישן אלא ביצוע יותר חדש, כי הביצוע המקורי היה ב-86, זה מהופעה חיה בקיסריה ב-2009, יחסית זה חדש יותר, והמילים הולכות ככה: החיוך שלך מרוח על כל העיר כמו הבטחה גדולה, ויש לך עדת מעריצים שרים איתך במקלה. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש, כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? זה נראה כמו קלף בטוח, אתה דוהר, אתה על גב הסוס, פותחים לך דלתות כולם ומדברים בנימוס, אתה יושב ומצטלם ממש כמו סמל הצלחה, אתה חושב שהעולם כולו מונח כבר בכיסך. אתה חי כמו בסרט, אתה כוכב עליון בהפקת חלום, תיזהר שלא ידליקו אור ותתעורר פתאום, ואז תראה מלמעלה עד למטה יש אותו מרחק, ואז תלמד מי יהיה האחרון אשר יצחק. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? בואי... זה יפה, מילים יפים. מילים מקסימות. מקסים, מדהים. רגע, זה רק המילים, חכו, עכשיו אנחנו נשמע את השיר. רגע, אוי, זה לא זה מה שהתכוונתי. אני יכולה לעבור, מסך? כן, יפה מאוד. אני אגביר עד הסוף כדי שתשמעו.